השבטים היה כוחות לא רגילים. הם לא, זה, היה להם כוחות, מהבחינה, מהמציאות הרוחנית שלהם, היה להם כוחות רוחניים מאוד גדולים. ויהודה ניגש לפייס את יוסף, אבל תוך כדי זה הוא גם מאיים עליו. הוא אומר לו, תשמע. אז יוסף התחיל קצת להקנית את יהודה, כך זה מובא במדרש, התחיל להקנית אותו, אומר לו, הוא אמר לו, אני ערב לנער. אז הוא אמר לו, אבל הרי אני קראתי, ראיתי בגביע שלי, שהיה לו אח, אתה היית ערב גם על אח שלו? גם על אח שלו היית ערב? אז יהודה פה כבר התחיל, איך שאנחנו אומרים, הדמים התחילו לעלות על הראש, לראש, ואז המדרש אומר שכשיהודה היה מתרגז, הייתה לו שערה בחזה, והמדרש אומר שהיו לו 5 מלבושים. השערה הייתה מזדקפת, היא קרה את כל הבגדים, השערה. אבל יוסף לא התפעל, המשיך להקנית אותו, עד שהוא צעק צעקה. כתוב ששתי שווקים התמוטטו מהצעקה של יהודה. יוסף אמר, רמז למנשה, היה שם אבן גדולה. אמר לו, רמז לו שישבור את האבן. נתן לו ביתה והוא שבר את האבן. פה האחים, המדרש אומר שהאחים התחילו קצת להתבלבל. מה, כזה כוח זה רק מבית אבא. יהודה אמר לאחים שלו, תספרו כמה שווקים, אז רובעים יש פה בעיר הזאת. אז הם אמרו לו 12. אז הוא אמר להם, 3 אני לוקח, אני מחריב 3, ואתם כל אחד מחריב רובע אחד פה. כשיוסף ראה את זה, אז הוא כבר הבין, ולא יכול יוסף להתאפק, והתוודא אל אחיו. יוסף הבין שאם עכשיו הוא לא מתגלה, אם הוא לא מתגלה עכשיו, הולך להיות פה חורבן. אומר המדרש, שהוא ידע שלא יהיה לזה תיקון, יוסף. יוסף ידע שישלם את הטענה של המכירה, הוא ידע שזה דין קשה מאוד מאוד, המכירה הזה היה דין קשה מאוד מאוד על עם ישראל, שכתוב בספרים הקדושים שאנחנו משלמים את זה עד ביאת משיח צדקנו, את עוון מכירת יוסף. ויוסף ידע שאם הם יחריבו גם את מצרים, כבר לא יוכלו לתקן את זה. לכן הוא היה חייב להתגלות אליהם, כדי למנוע את הדבר הזה. זה בפשטות הסיפור. מה שכתוב בעומק הדבר, והיגש אליו יהודה, המדרש מתחיל ואומר, מביא פסוק מספר תהילים, הנה המלכים נועדו עברו יחדיו. המלכים שנועדו, מי זה המלכים? יהודה ויוסף. יוסף מלך במצרים, יהודה מלך על השבטים, ומנהיג את השבטים, נועדו, עברו יחדיו, נבלו מעוצמת הבירור שנעשה פה. כל מי שהיה שם נבעל מהפגישה של יהודה ויוסף. רבנו הארי ורבי נתן מביא את המהלך, הוא מסביר שיש פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. יהודה הוא מלך ויוסף הוא מלך. יהודה זה למעשה, המלכות של יהודה זה משיח בן דוד, והמלכות של יוסף זה משיח בן יוסף. נפגשו פה תרי משיחים. הכוונה, הכוחות הרוחניים של המשיחים נפגשו, וזה מה שיצר בעצם את כל האימות הגדול. האימות הרי הוא מתלבש בסיפור, סיפור שהיה אמיתי. הוא שם את הגביע אצל בנימין והוא מאשים את בנימין. אבל לכל סיפור יש שורש רוחני מאוד מאוד עליון. לכל מעשה ומעשה בעולמנו, בפרט אצל אנשים גדולים כל כך. היה פה מפגש למעשה של שתי מלכים, שני משיחים. למעשה יש פה שאלה, כדי להבין קצת את עומק הדבר, יש פה שאלה. למה בכלל יש שני מלכים ולמה בכלל יש שני משיחים? מה הסיבה? הרי בסופו של דבר מלך זה אחד. המלוכה היא שייכת למלך אחד. אנחנו לא שמענו שיש איזה מדינה שיש לה שני מלכים. למה בעצם יש את המושג של שתי משיחים ושתי מלכים? יש בזה יסודות מאוד מאוד עמוקים. מלך בעם ישראל, מלך שהוא מצד הקדושה, למעשה הוא מגלה סדר הנהגה שלם. הצדיקים הם נקראים מרכבה להנהגה של הקדוש ברוך הוא. ככל שהצדיקים היו יותר גדולים, הם מגלים את השכינה, את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בעולם. בפרט יוסף ויהודה ושתי המשיחים מגלים סדר הנהגה שלם. ההנהגה של יוסף, או של משיח בן יוסף, היא סותרת את ההנהגה של יהודה. המפגש פה, שורשו למעלה למעלה בעולמות, זה בעצם המחלוקת שיש בין שתי המלכים, כאשר שניהם אמת.
זאת אומרת, יוסף מגלה סדר הנהגה שלם, ויהודה מגלה סדר הנהגה שלם. והמשיחים, כל אחד מגלה, זה שתי סדרי הנהגה שחייבים להיות. חייבים להיות.